שלי להבין את זה. אחר הצהריים שיחקנו טניס במשך שעה וחצי. אחר כך הלכנו לבית קפה, שם למועדון לילה, ועכשיו אנחנו בדרך לביקור פתע אצל הוריי. מאיפה אני לוקחת כל כך הרבה רעננות? מה שנפלא אצלי. שבצד ההנאה הבלתי פוסקת, אני מרגישה שאני מתקדמת ומתפתחת כל הזמן. אפילו עכשיו, כשאני יושבת ומדברת בקלילות, אני מרגישה שצצים לי כל מיני רעיונות פיזיקליים. בלי להתאמץ. אני קולטת דברים. אני מעכלת אותם, מאבדת אותם. נפלא! נפלא איך שהכל פועל אצלי. החיים כבר לא יודעים מה לעשות בשבילי. כאילו לא מספיק כל השפע שקיבלתי. הגורל עוד מזמן לי באמצע הרחוב מה? כיסא! כיסא למקרה שהתעייפתי! זה לא משגע? איי! כיסא חנפן. מחכה במתיחות שישב אבל... אבל הוא לא יזכה לתענוג הזה. מפני שאני, תופתעו לשמוע, רעננה! יראה הגורל שהמאמצים שהוא עושה בשבילי לא משאירים עליי שום רושם. תיזהר ממני ברשת לק. אני כל כך מאושרת שאני כבר לא יודעת מה לעשות עם עצמי. אני רוצה להפוך אותך לאני לא יודעת למה. אני מפחדת שאבד את שיקול הדעת שלי מרוב אושך.